הלאה, מהרחובות הקטנים ועד למגדלים הגבוהים. We were isolated in Nepal, separated by language, culture and fear. We focused on praying for him, but prayers are not enough. The recent videos of Rome and Avatar caused us. My mom and dad are devastated, barely holding on. They miss their son only. They miss their only son. I miss my brother, my soul. כמוכם וכמוני שלא יכולים. Almost 2 years without a sign of life. Easy, starving, injured, alive. How can anyone survive 680 days in hell? מחר ישראל עוצרת, ואני קורא לכולן ולכולם להצטרף. זה אינו יום חופש ובילוי בקניונים. זה יום של זעקה. זה אינו רק יום של הזדהות עם משפחות החטופים, אלא הפגנה אזרחית לשמירה על צביונה של מדינת ישראל הערכית. אתם זוכרים מה קרה כמעט לפני שנה? אחרי שיצאו 500,000 אנשים לרחובות, מה עשתה הממשלה? הדליפה מסמכים מסווגים. הם עברו על החוק תוך פגיעה בביטחון המדינה וביטחון החטופים כדי תמיר נמרודי!